אתם יודעים, זה משגע אותי. מלטים תוקפים הם נשק קטלני שבימינו מונע סיכון חיי טייסים, אך הם היו קטלניים עוד במלחמת העולם השנייה. למה התעכבה המהפכה הזאת? שלום, כאן הקברניט. כולם יודעים שמלט התקיפה הוא העתיד של הלוחמה האווירית, בין אם מדובר בכלים אוטונומיים או נשלטים מרחוק, כלים שמשחררים חימוש או שמתרסקים על המטרה. זו הדרך החכמה והזולה לחסל מטרות מסוכנות בלי להקריב חיי טייסים ומטוסים יקרים. אבל ידעתם שמלט תקיפה הוא המצאה בת 80 שנה? סיפורנו מתחיל ב-1935, כשמפקד חיל הים האמריקאי התארח אצל מקבילו הבריטי, והשניים החלו להתרברב בכמה מעולים הם תותחני הספינות שלהם. כשהחלו לדבר על נונמם, האנגלי התנפח וסיפר שמלאכיו יכולים לחסל מטוס שניות מרגע שהופיע, אפילו אם הוא צולל או מתגנב בגובה הגלים. האמריקאי אמר לו, בוא, הגזמת, איך? איך מתאמנים על זה? מה, אתם יורים במטוסים שלכם? והבריטי אמר לו, כן. לקחנו מטוסים פשוטים וזולים, הם טסים על שלט רחוק ואנחנו מתאמנים עליהם. חזר האדמירל ארהביה, כינס את אנשיו, וב-1936 גם לאמריקאים היה כזה מין מטוס מטרה למטווחים. ואז בא קפטן דלמר פרני והציע, בואו נפתח כזה מלט, אבל עם חימוש, ונשלח לקרב. הרעיון קיבל הרבה חיוכים, אבל מעט מאוד כסף, והפרויקט הושלם רק ב-1942. קראו לו TDR, והוא קיבל שני מנועים חסכוניים, ונסע מצלמת וידאו בחרטום, ומד גובה אלקטרוני, שסייע לשיוט אוטומטי יציב. המלט נסע טורפדו, או פצצה של חצי טון, והוא נשלט מרחוק, בידי מפעיל במטוס אבנג'ר, עם סטיק ומסע 5 אינץ'. 195 TDR'ים יוצרו, ולחזית יפן הגיעו ב-1944. הם הצליחו לחסל ספינות, לפגוע במתקני חוף ולנטרל מערכי נונמי מסוכנים, הכל בדיוק רבי של מפציץ מאויש ובלי לסכן אף טייס. אך למרות ההצלחות, הצי החליט לבטל את ה-TDR ולהתמקד בפיתוח מטוסים רגילים. למה? הרי רבבות טייסים מתו במלחמה ההיא ואחריה בגיחות מאוד מסוכנות שמלט היה עושה בקלות, והסיבה לא הייתה טכנולוגית. למשל, ב-1961 ידעה האנושות איך להטיס ממרחק עצום גם כלים מסובכים בהרבה. אז אם המלט הוכח בשטח, איפה היה עד עכשיו? הסיבה היא שלרוב הגנרלים ברוב הצבאות יש חשיבה שמרנית ומקובעת להחריד, שבגללה מלטים תוקפים תמיד נפלו לעדיפות אחרונה. למשל, זהו דש. מלט אמריקאי פשוט עם טורפדות, שנכנס לשירות ב-1963 כדי לאפשר לכל אונייה להגן על עצמה מפני צוללות אויב. רעיון מעולה, והרבה יותר זול מלבנות המון ספינות ליווי. הצי קיבל 755 דשים, אבל הזניח את התחזוקה שלהם והדרכות המפעילים, וב-1969 ביטל את המסוקון הנחמד והלך על מה שהוא מכיר, המון ספינות ליווי. ב-1970 בחנו אמריקאים את מלט הצילום פיירבי בתור כלי תוקף, ובניסוי הוא עבד ממש נהדר. הפגיעות היו מאוד מדויקות, והמלט היה יכול להתמודד היטב עם סוללות טילים. אבל המטה לא ידע איך לאכול אותו, העדיף מטוסים חדשים, והמיזם בוטל ב-1979. וקבלו, 4 שנים אחר כך, ארצות הברית תקפה תשתיות נונמם בלבנון. הפצצות רובן נחתיו, המטוסים נפגעו חופשי, ושניים הופלו. פיירבי חמוש היה עושה את זה יותר טוב. השמרנות הצבאית עלתה בחיים של אנשים. גישת המטה הבכיר, בעיקר במעצמות, לא זזה משנות ה-40. יש תקציב למטוסים מאוישים? ברור, אנחנו על סף מלחמת עולם. מטוסים יש? בטח, מקסימום נזמין חדשים. יש לנו מספיק טייסים גיבורים שתמיד מוכנים לצאת למשימות הכי מסוכנות שיש? כמובן, טובי בנינו הפטריוטים. ולכן מטוס תקיפה לא מאויש נראה לבחירים כמו פתרון שמחפש בעיה. ואז באו ה-90s והפנטזיה קרסה בין ליל. הגוש הסובייטי התפרק, האויב המפחיד התפוגג, ואיתו גם תקציבי הביטחון המטורפים של המלחמה הקרה, ומטוסים השתכללו והתייקרו פלאים, וכך גם הכשרות הצוותים, וכבר אי אפשר לסכן אותם כאילו הם גדלים על העצים. הגנרלים הבינו שמלט התקיפה הוא פתרון זול ונוח יותר ממטוסי קרב חדשים, והם ימצאו אותו, השקיעו בו, ועם הזמן הפכו אותו לנשק שהיה מסוגל להיות עוד לפני עשורים. וזה עצוב.
המגבלות הטכניות היו פתירות גם פעם, אבל המנטליות הבשילה באיחור. ולעולם לא נדע כמה טייסים לא היו נשלחים למשימות מהן לא שוו, אם צבאות היו קצת יותר פתוחים לרעיונות חדשניים. ניסה נעימה.